היי, בוקר טוב חברים, שבוע טוב. אני רוצה לדבר איתכם היום על הדם שלנו. הדם שלנו הוא מעיין החיים, הוא נהר החיים, הוא המקור לכך שאנחנו נהיה בריאים. ולמה? כי הדם מוביל חומרי מזון וחמצן לכל תא ותא. חומרי מזון הם מגוונים, זה כולל ויטמינים, מינרלים, חומצות אמינו, מיקרוניוטריאנטים, ובוודאי יש עוד חומרים שאפילו אנחנו עוד לא, או המדע עוד לא פענח אותם. הדם מוביל חומרי מזון וחמצן לתוך כל תא ותא, לתוך כל רקמה, לשרירים, לכבד, לכל איבר, למוח, לכל איבר שלא נדמיין. הדם במקביל גם מוציא, הוא מוציא פסולת. מוציא פסולת שהתאים כבר אומרים, אוקיי, עשינו תהליך של חילוף חומרים, נשמנו, זאת הפסולת. הפסולת שאנחנו מכירים בצורת גז זה ה-CO2, זה הפחמן הדו-חמצני שאנחנו נושפים החוצה. וכמובן שיש תוצרים גם כן בנשימה התאית וגם בתוך החילוף חומרים בתוך התא, חומרים שאתה כבר לא צריך אותם, מוציא אותם לתוך זרם הדם, והדם לוקח את זה לאיברי הפינוי כמו הכליות, הכבד, הריאות וכו'. אז הדם שלנו נורא חשוב שהוא יהיה מצד אחד רווי בחומרי מזון טובים ובחמצן, חברים, ובחמצן, לכן נשימה איטית ומודעת היא מאוד מאוד חשובה כדי שנכניס חמצן לתוך הדם. ובנוסף, חשוב שהדם יהיה גם כמה שיותר נקי, שהפינוי של הפסולת יהיה יעיל וטוב. אז למה מאחורי שמתי כל כך הרבה ירקות? כי בירקות שיש לנו כאן, ובכלל בירקות שיש בארץ, בכל שוק ובכל סופרמרקט אנחנו יכולים למצוא אותם, ובכל חנות ירקות, יש המון ירקות בארץ שהם ממש טובים. כל הירקות הם טובים, חשוב מאוד הגיוון. ואחד הדברים שאני אוהבת לעשות זה להוציא את הירקות, אני אראה לכם, לנקות אותם, לשטוף אותם, ואז להחליט מה אני עושה איתם. למה? כי בירקות יש חומרים ביולוגיים אקטיביים, כל מיני אנזימים, כלורופיל, כל העניין הצבעוני של הצבעים מאוד חשוב. זה מה שעוזר לגוף להתנקות, זה מה שעוזר לגוף להזין נכון את הדם. יש גם סיבים, כמו האולש לדוגמה, זה ירק שאני מאוד אוהבת, בואו אני אחתוך אותו פה לידכם, תראו איך הוא נראה מבפנים. אולש זה כמו לבבות כאלה של חסה, אבל לא בדיוק, זה האולש. יש לו טעם קצת מריר. ויש בו סיבים, הסיבים האלה עובדים על מערכת העיכול, על המקרוביוטה, על כל המקרוביום, על החיידקים שנמצאים לנו במעיים, וגם הם עוזרים לעיכול תקין, לייצור ויטמינים, וגם כל זה נכנס לתוך הדם, ככה שהחיידקים של מערכת העיכול מאוד עוזרים לשמור על הדם שלנו. אז יש לנו פה כל מיני עלים ירוקים, פה יש פטרוזיליה היום, יש לי שמיר, רוקט, חסה, עלי קייל, שזה סוג של כרוב, שיש בו המון חומרים, גם כן, כל מיני צבעים ירוקים, שעוזרים עם כל העניין של ברזל, מי שחסר לו ברזל, מי שרוצה סידן ברמה גבוהה, זה העלים הירוקים חברים, אז תקנו אותם, שאתם במרכולים, שאתם בשווקים, שתקנו ירקות עלים ירוקים, צבעוניים גם, כל השורשים, כמו שורש סלרי, שורש פטרוזיליה, הם מצוינים, אפשר לגרד אותם טיפה בסלט, להוסיף, אפשר לעשות איתם כמובן מרק, להוסיף אותם לתבשילים, מאוד חשובים. אז כל הנושא של הגיוון הוא חשוב, ותזכרו שכל זה מתוך מערכת העיכול נכנס לתוך הדם. ואם הדם שלנו עשיר בחומרי מזון, אז גם השיער יהיה עשיר בחומרי מזון, והקרקפת תפיק לנו שערה שהיא חזקה וטובה, גם הציפורניים יהיו חזקות, גם תהיה לנו יותר אנרגיה, האור ייראה נקי וחיוני, וכמובן מצב הרוח, כי כל מה שקורה בתוך הדם נכנס לתוך המוח, ומייצר לנו את כל ההורמונים הנפלאים, וכמובן, כמובן, כל מה שקורה בתוך המעיים, ששם יש את החיידקים הטובים, כל מה שיש בירקות, כל הסיבים שיש בירקות, הם מצע המזון של חיידקי מערכת העיכול. ואנחנו יודעים היום שמערכת העיכול מייצרת את ההורמונים, כמו סרטונין, הורמון השמחה, 80% ממנו מיוצר במעיים. וגם כל הנושא של מערכת החיסון, שאחוז גבוה ממנה מיוצר במעיים, נמצא במעיים, ותאים מתאמנים, תאי מערכת החיסון, מה שנקרא, מתאמנים בתוך מערכת העיכול. אז זהו, זה הטיפ שלי היום.
תקנו ירקות, תאכלו ירקות, הרבה עלים ירוקים, מגוון בצבעים, בשביל שהדם יהיה עשיר ונקי. מקווה שזה נתן לכם מוטיבציה ועוד קצת מידע, לשמור עליכם, שתמשיכו. אין ספק שאתם נותנים לי הרבה מוטיבציה, להעלות לכם סרטונים, להעלות מידע. אני אשמח לתגובות שלכם. להתראות. תודה, ואחלה שבוע. ביי.